השמש כל הזמן עולה בגינת ההפתעות. שלום, קוראים לי שולה, ואני כלבה חיפאית גאה. כבר שנתיים שאני גרה בשכונת רוממה החדשה. כשהגעתי לחיפה, מהר מאוד הבינו הוריי שכלב זה קצת יותר מסובך מפיפי, קקי וחזרה למלונה. אם לא נותנים לי להוציא מספיק מרץ, את כל הבית אני מחרבת. אז בעל כורחם הפכו הוריי לעבריינים מן המניין. מכיוון שלא היה לי שום מקום לשחק בו עם חבריי, מצאו הוריי כל מיני פתרונות לא חוקיים למדי. פעם בחורשה הזאת, ופעם בגן הזה, במגרשים, בפארקים ובכל מקום שכזה. ואז, באחד המפגשים במחתרת, לאבא של צ'אבי הייתה מחשבה נהדרת. בואו נקים גינת כלבים אמיתית, עם גדר ושער, זאת אפשרות מציאותית. היה לו גם רעיון למקום, גינה נטושה, ריקה ומוזנחת, מגודרת מכל הצדדים. איזה נחת. אז אמא פנתה לעירייה בפייסבוק ובטלפון, אמרו לה שזה רעיון נפלא ושיחפשו מימון. אבל עניינים לא זזו, וכמות הספרים בבית הלכה והצטמצמה. אז אבא החליט לקחת את העניינים לידיים ולסגור בעצמו את הגינה. תוך כמה שעות ותקציב אפסי, התקבלה גינה לתפארת חיפאית. מהר מאוד החלו להגיע כל כלבלבי השכונה ולהתרשם. סוף סוף הם צהלו, ניתן לשחק בחופשיות, בלי להרגיש אשם. השכנים שאין להם כלבים מברכים גם הם. לכלבים בשכונה יש מקום סגור ונפרד מילדיהם. וכך כבר למעלה מחצי שנה נפגשים כל ערב כל כלבי השכונה, מתרוצצים ומרחרחים, רודפים אחרי מקלות וכדורים. וגם הכלבלבים וגם האנשים מאוד מרוצים. לאחרונה החלו להגיע פקחים. הם לא נראים מרוצים, אבל גם לא מאוד כועסים. הם יודעים שאת עבודתם עליהם לעשות. אז נשמעים איומים וניתנות אזהרות, אבל בעצם גם הם יודעים שלאף אחד אנחנו לא מפריעים. אז יש לי רק בקשה אחת, מריון היאב היקר. אתה ודאי כבר מבין את גודל המצוקה. לא נדרשים פה תקציבים או נאומים או ועדות. מקסימום שער קטן, וגם זה לא חובה. נסתדר עם מה שאבא כבר בנה. רק עזור לנו בבקשה להפוך לרשמי את מה שגם ככה ידוע בשכונה. ברוממה החדשה הוקמה גינת הכלבים הקהילתית הראשונה במדינה. רף!